אתם בערוץ של כתם, והיום היא מאוד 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 עשתה הרבה מרץ. בבוקר שעתיים היא רצה הלוך חזור, כאילו לחתולה הזאת יש הרבה מרץ, ואני לא בטוחה שמתישהו היא נחה כמעט היום. כאילו היא נחה, אבל לרוב היא רצה. יש לה הרבה צעצועים. לחמודונית הזאת יש הרבה צעצועים, אבל לי יש הרבה יותר. והיא קופצת מאוד. אין מצב שיום אחד לא קפצה טוב. לאיפה הלכתי? בואי כתם, את תשחקי עם העיפרון. פעם אתמול הרגת את העיפרון הזה. ונו, היא יודעת לקפוץ מגבהים משוגעים. ואחד המשחקים האהובים עליה, שאני שם אותה פה, כן, היא אוהבת להיות זה, לפעוק כדור מיני גולף. ואחרי זה אני לוקחת את הכדור מיני גולף, הנה, הוא פה. ואחרי זה כתם. ואחרי זה אני מגלגלת לה, ואחרי זה היא אוהבת מאוד לשחק בו. כתם, תביא לי אותו. בואי, תשחקי. ואחרי זה היא אוהבת לרדוף אחריו. מאוד הרבה. היא אוהבת לרדוף אחריו, ואני אוהבת לחטוף לה אותו, לנסות לפחות, ואחרי זה עוד פעם לעשות את זה. והיא אוהבת לרוץ אחרי זה שעות, כאילו לא שעות, היא אוהבת לעשות את זה הרבה, מאוד הרבה, ולפעמים אי אפשר לקפוץ את זה. לפעמים, מאוד לפעמים, כי לפעמים מחביאה את זה מאוד טוב. וכתם, היא מאוד קרובה במסירות אותי. ביי, נתראה בסרטון הבא של כתם.